ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. אני מאיה קרמר. ואני גיא גוטמן. ואנחנו כאן לדבר בכנות על זוגיות, הורות, התפתחות אישית, הגשמת חלומות. והחיים עצמם. מתחילים. היי מאיה. היי. היי. געגעתי. כן? את איתי כל היום, מה את געגעת? נכון. מה קורה? מה נשמע? בסדר, מרגישה צבעונית היום. אז באמת צבעונית. ואני שחור. נכון. אנחנו הפכים. נכון. אז על מה נדבר היום? על מה נדבר? אני מלא, חשבתי, כאילו. כן, אבל חשבתי שקודם כל להעלות את הנושא שעשינו קורס מדיטציה, שקוראים לו Vedic Meditation, שזה האמת הדבר הראשון שעשינו ככה ביחד, מבחינת למידה. איך היה לך לעשות את זה איתי? מה הכוונה מבחינת לא למדנו משהו ביחד עד עכשיו. כאילו קורס כזה? כן, קורס, סדנה. זה כאילו עושה לי חשק ללכת איתך לרטריט ודברים כאלה שאני בדרך כלל לא עושה, אבל אם אני איתך זה עושה את זה כיף. כן? מה זה ריטריט? ריטריט של אחרים? או... כן, זה מה שאני אומרת. כאילו, לעשות רטריט. היה כיף, היה ממש כיף. כן. נהניתי מאוד. גם למדתי. כן. כן. וזה גם, עשינו סדנה עם חברה שלי, טרייסי, סדנה, קורס יותר נכון, שזה Vedic Meditation, זה סוג של מדיטציה, וההתחייבות, או אם רוצים לקבל את התוצאה הכי טובה, זה לעשות מדיטציה פעמיים ביום ל-20 דקות. שזה אתגר בשבילי להתחייב לדבר כזה. אבל זה שאנחנו עושים את זה ביחד, אני חושבת שאנחנו נעזור אחד לשני. נכון. ועלה שם נושא, מצחיק, הילדים כל הזמן מתקשרים. כתבנו הודעה בקבוצה של הילדים, שאנחנו עכשיו לא פנויים, בשעה הקרובה. ודווקא עכשיו כולם מתקשרים. והם מתקשרים, כאילו לא רואים את זה. כן. אבל שם אנחנו צריכים גם לדעת את הגבולות, לדעת להגיד להם שזה הזמן שלנו, תוך כדי שאתה מסתכל בטלפון. נכון. להגיד להם שזה הזמן שלנו כרגע, או הזמן שלך, ושאתה לא פנוי. כן. שעה, כן? זה כמו המדיטציה, זה 20 דקות. נכון. גם במדיטציה, סביר להניח שהם ייכנסו כל דקה. כן, אם הם בבית. אם הם ידעו. It's like the law of attraction. ותכל'ס זה אנחנו מייצרים את הפחד שלנו. כן. כן. כן, אנחנו מדברים על זה הרבה, בינינו. שכאילו, גם הדברים שמפחידים אותנו, אנחנו מזמנים. לא רק את הדברים שאנחנו מכוונים ורוצים. כן. ואני חושבת שהרבה אנשים יכולים להתבלבל בזה, כי אז הם חושבים שכל מחשבה או כל דבר שהם חושבים יקרה. גם דיברנו על זה אז, נגיד, אם אני חושבת שהם יפחדו מהפחד, כאילו. לא, שכאילו אני על טיסה, ואני פוחדת שהמטוס יתרסק. זה לא באמת יקרה. הפחד שלי אין לו כאלה כוחות, אבל אני כן אהיה בפחד. כן. אני כן אהיה במחשבה, כאילו זה הולך לקרות. כן. שזה עושה את זה אמיתי. אבל אני רוצה רגע לחזור לקורס שלנו, כי עלה שם משהו מעניין, שסיפרה לנו על זה שנגיד קיים אי, נכון? לפני שידענו שאירופה קיימת, היא הייתה שם. גם אם ראינו את זה, גם אם לא ראינו את זה. כן. אולי אתה יכול לדייק כאן יותר, כי זה נושא מאוד מעניין. כי יש פה, אני חושבת שיש פה שתי זוויות שאפשר להסתכל על זה. רגע, אבל את לא רוצה לדבר על המדיטציה קודם? מה למדנו שם וזה? אפשר לדבר על המדיטציה, כן? אז מה למדנו שם? אז תספר. קודם כל, אני הייתי עושה מדיטציות גם לפני זה, כאילו, אני הייתי מורגל לעשות מדיטציות, אבל אני חושב שהשיטה הזאת מאוד עזרה לי עשתה את זה יותר פשוט, כאילו, להתמקד במנטרה, וכאילו... לא להגיד יותר מדי. כן. אסור. כן. כן. אז מתמקדים שם באיזה מנטרה, וזה כאילו עוזר להגיע למצב הזה של המדיטציה, המצב המדיטטיבי הזה של הנוכחות ברגע, או איך שהיא קראה לזה שם. Transcendence. עוזר להגיע לזה בצורה יותר קלה.
כן, מאשר הטכניקות האחרות. כן. כן, הטכניקה היא כי דיברנו על זה, שלהגיע לטרנסנדנס, יש כמה דרכים להגיע לשם. נכון. והטכניקה הזו היא סימפל, כי לא צריכים נכון. לעשות שום כי דבר. ללא כדי מאמץ. להגיע. כן, ללא מאמץ. כאילו בטכניקות האחרות יש קצת מאמץ. יש כאילו, מחשבות. כן, אתה כאילו, אתה לא, זה לא מאמץ, אבל זה כאילו struggling. אתה כאילו struggling על להתמקד על הנשימה, או struggling להתמקד על משהו חוץ משהו כאילו איזה צליל, או משהו כאילו שהוא לא המחשבות. ופה עם המנטרה זה הרבה יותר קל. זה הרבה פחות struggling. כן. כאילו, כן, תראה, שאני מכניסה נגיד את האור פנימה, או עושה את העבודה הזו, אני לא מרגישה איזשהו struggle. מה שקורה שם... אבל זה דמיון מודרך להכניס את האור פנימה. אבל זה גם לוקח אותי לטרנסנדנס. כן? אתה מבין? כן, זה לוקח אותי על הענן. אני הרבה פעמים לוקחת אנשים על הענן ולהיות שם, וזה נעים להם, והם רוצים להישאר שם. אז זה דורש מחשבה כדי להגיע לשם, זה דמיון מודרך. זה דמיון מודרך. הטרנסנדנס הזה שאני מדבר עליו, זה הנוכחות כאילו, הרגע הזה שאתה בשקט, ואין לך שום מחשבה בראש, ואתה רק נוכח כאילו ברגע הזה, על זה אני מדבר. וזה לא דמיון, זה לא להיות על ענן או משהו, זה פשוט לא להיות בשום מקום. הענן הוא כלי כדי להגיע למקום הזה, הרבה פעמים. אבל אני מסכימה איתך שזה שונה, כי לא נשארים שם הרבה זמן, אנחנו משם מגלים כל מיני דברים, ועושים עבודה פנימית. בדמיון מודרך. כן, בדמיון מודרך. זה שונה, זה משהו, זה עוד משהו, עוד כלי שהוא פשוט, ואפשר לעשות כל יום, ואני אישית כבר מרגישה איזשהו שינוי. כן, גם אני. נגיד לעשות את זה אמרתי לך בבוקר. על אתמול נגיד, שהרגשתי את השינוי בהתמודדות שלי, עם סיטואציה עם תומר שהייתה לי. נכון. שהייתי הרבה יותר רגוע. נכון. הייתי הרבה יותר נוכח והרבה יותר מחובר לעצמי. זה מצחיק, שהייתי שם היום בבוקר, והיה לי איזה קושי באחד מהתנוחות או משהו שעשיתי, והלכתי למנטרה. כאילו, כן, I'm like, the mantra. כאילו, עכשיו תתנתקי וזה עזר לך? כן, זה עזר, ואז אני כזה, אני לא אמורה להשתמש בזה עכשיו. זהו, שאלתי אותה, ממש... לדעתי לא המליצה. לא צריך. לא, היא אמרה, לא צריך את זה, פשוט הולכים לתוך המצב. אבל גם היה לי אותו דבר שעשיתי אמבטיות קרח, הייתי מכניסה את זה לאימונים אצל תומר, שקשה לי, אז הייתי נזכרת את הקושי שהיה לי באמבטיות קרח, ואז הייתי מרגיעה את זה. זה סך הכל זיכרונות שיש לי בתוך התאים, בתוך המוח, בתוך הגוף שאני משתמשת בהם, כדי כאילו להרגיע. להתנתק. או לא להתנתק, אבל להתמודד. ושם זה, שם השיטה הזו של ה-Vedic meditation, מתורגם לחיים שלנו וליום יום. זה להתנתק מהמחשבה שקשה לי. בדיוק. ופה זה פיזי, אבל גם זה בא ממקום של, נגיד אתה מול הבן שלך, קשה לך כרגע ואתה כועס, אבל אתה מצליח להתנתק מהמחשבות של הכעס ולהיות נוכח. נכון. כי הכעס זה על עצמי בעצם. בדיוק. וכעס זה פחד. כן. כעס זה פחד. זה רגע שיש אצל כולם, אבל זה סך הכל פחד. תחשבו על מה אתם כועסים. כל מה שאנחנו כועסים עליו, זה בא מפחד. כאילו מה הפחד פה בעצם? אני אתן דוגמה, ואז תעזור לי להגיע לזה, כי אני מדברת איתך על זה. נגיד, הדוגמה שכולם משתמשים, אתה נוסע ברכב, ומישהו חותך אותך ואתה כועס. למה אתה כועס? כי לא רואים אותי, right? לא רואים אותי, לא מתייחסים אליי. כאילו אנחנו ממש מנתחים את זה. איך הם עשו לי את זה? נכון? זה בא מהמקום הזה, אני מתארת לעצמי. כן? שם הסרפס, החלק העליון. כאילו למה אנחנו ישר, למה יש road rage? אנשים הורגים ברחוב. יוצאים בארצות הברית, והורגים, יורים בבן אדם, כי הם לא יכולים להתמודד עם כמה כעס זה. למה אנשים כועסים שם? כאילו לדעתך. כי אני חושב שוב, אם ניקח את זה למקום שהכעס תמיד הוא על עצמך, ולא על האחר, הוא יוצא על האחר, אבל לא על עצמך. אבל אתה הולך יותר עמוק. כאילו תתחיל בסרפס. בסדר, הסרפס זה אתה כועס על הבן אדם השני, נכון, כי הוא שהוא עשה לי. משהו, אז כי הוא לא מכבד אותי. אוקיי? כי לא מכבדים אותי, לא רואים אותי. נכון. לא מעריכים אותי, לא עושה מה שהוא רוצה. נכון. וזה בא להרבה דברים. לא אוהבים אותי. כן. אוקיי. אבל ב-level היותר עמוק, אתה כועס על עצמך.
ולמה אתה כועס על עצמך? אז נגיד במקרה הזה של הכביש, כי אתה נסעת בחוסר זהירות, אוקיי? או לא שמת לב למה שקורה בכביש, היית עסוק במשהו, ואז מישהו חתך אותך. כי אם היית נוכח 100% בכביש, סביר להניח שלא היו חותכים אותך, או שהיית מאט ונותן לו לעבור, או כאילו אתה כועס על עצמך שלא התנהלת בצורה אחרת, שאפשרת לזה לקרות. אבל אני יכולה כאילו להגיד שאני שומעת באוזן כזה של הקהל. למה נהגתי כאילו כמו שצריך, הייתי נוכחת, הייתי עם שתי ידיים על ההגה, ועדיין פתאום נכנס. כן הייתי נוכחת, כן הייתי... וזה אבל עצבן אותי. זה בדרך כלל כעס לא מודע, אתה לא מודע על זה שאתה כועס על עצמך. ואם אתה באמת נוכח ועם שתי ידיים על ההגה וזה, אז אתה לא תכעס כשזה יקרה. אתה לא תכעס כשמישהו, למה אתה כועס? אני אומר, אם אתה כועס, זה בדרך כלל כעס על עצמך. תן עוד דוגמה. אתה כועס על הילד שלך, אז שהוא מדבר אליך לא יפה. אוקיי, הילד מדבר לא יפה. הוא מתחצף אליך, ואתה כועס עליו. אתה בעצם כועס על עצמך שלא הצבת לו גבולות, או שאתה מאפשר לבן שלך לדבר אליך בצורה כזאת. אנרגטית, מהנוכחות שלך. לא מהדיבוב, לא ממה שאתה אומר לו. משהו בעצמך... לא, הגורם לכעס, אני מתכוון. אני מבינה. זה לא משהו, כשאתה מדבר על לא ייצרתי לו גבולות, או לא זה, זה לא בדיבור. זה שאני מאפשרת, בדוגמה שלי, לבת שלי, לדבר אליי בצורה כזו. שאני מאפשרת לזה. אז זה אני כועסת. לזה שזה הגיע למצב שהיא מרגישה שהיא יכולה לדבר אליי ככה. כנראה משהו בי, לא מאוזן יציב, לא בסנטר שלי. אתה שופט את עצמך. בדיוק. אז אתה כועס על עצמך. זה מורכב, כי זה לא כזה קל להבין. כי הרבה יגידו, טוב, אני כועסת כי זה לא מכבד. אני עוד פעם הולכת לסרפס. זה לא מכבד, לא מדברים ככה, לא... מאיפה זה בא? אוקיי, כן? אבל למה זה צריך להכעיס אותך שזה לא מכבד? Right. אז פה אני רוצה להגיע, אז מה האלטרנטיבה? אז נגיד הילד מדבר ככה, נגיד במקרה שלי, אני עושה עבודה עם עצמי. אני הולכת אז קודם כל, כן, קודם כל, אני שואל את עצמי, למה אני כועס על עצמי? קודם כל, ברגע שאתה מבין את זה, אז כל פעם שאתה כועס, שנרגע קצת הכעס, כן? שאתה עושה אחרי זה את העבודה, אז אני שואל את עצמי, למה אני כועס על עצמי? ואז כשאני מבין למה אני כועס על עצמי, הרבה יותר קל לי כבר להתמודד עם זה. זה בשליטתי, זה כבר משהו שאני יכול לנהל, ולא הוא עשה לי. אני לא מאשים אותו בכעס. עכשיו, אנשים יכולים להאשים, אבל זה לא חיים כאילו מאושרים ככה, זה לא חיים שאנחנו רוצים. לא, אז אין להם שליטה על זה. וגם... אז אתה מנוהל אתה מבחוץ. סובל. כן. יש את האופציה. אתה יכול להאשים את העולם על כל דבר, כן? יש שם את האבידנס, איך אומרים? יש שם, איך אומרים האבידנס? אם אתה מחפש את זה, עובדות. עובדות. אתה יכול למצוא למה הם עשו לי, וזה עשה ככה, וזו ככה. אין סופי. דרך אגב, הרבה מהכעס גם יכול להיות מהחוסר אונים. שאתה לא יודע מה לעשות. כן, שזה לא תלוי בך. הוא מכעיס אותי, ואני לא יודע כבר מה לעשות עם זה. הוא מכעיס אותי, הוא מטריף אותי. ואז הכעס מעצים את עצמו, כי אתה חסר אונים עכשיו. כן. אבל ברגע שאתה אומר, רגע, שנייה, אני כועס פה על עצמי. למה אני כועס על עצמי? אתה מפנה את השאלה פנימה ולא החוצה. כן. אז אתה כבר מחזיר את השליטה לידיים שלך, כאילו. כן. את מבינה? זה מזכיר לי בשיטת האנתרופוסופית, איפה שהילה לומדת, יש שם ממש פילוסופיה ושיטה, שהמורה, שאני מאוד מתחברת לזה, כי אני מאוד מתחברת לפילוסופיה הזו, שהכיתה בכאוס, והילדים לא מקשיבים וזה. הם מלמדים בשיטה הזו, שהמורה צריך לעשות קצת עבודה עם עצמו, ולהבין למה הוא לא מחזיק את הכיתה. מדהים. נכון? המורה לוקח אחריות על המצב. וזה מדהים, זה מאוד גם משתלב עם איך שאנחנו רואים את החיים. אחרי שעשינו עבודה עם עצמנו, הבנו את זה. שהכל קשור אלינו. ואז המורה עושה איזשהו עבודה עם עצמו, וזה משפיע על הכיתה. כן. זה לוקח אותי לנושא שלנו. לא חשבתי שנדבר על זה פה, שיצאנו לדייט השבוע,
ודיברת על המשחק הזה של החיים. היה כיף, לא? כן, היה כיף. אני חשבתי הרבה, אבל על מה זה כאילו צף לי הרבה, על מה שדיברנו. על איך כי זו דעה מאוד ספציפית יש לך, כאילו ראייה מאוד ספציפית. אני כאילו רואה את זה, וגם אני רואה את זה, ורואה את זה. אולי תשתף רגע מה הראייה של איך אנחנו באים לחיים, וזה מין משחק שאנחנו מייצרים. זו תובנה שאני הבנתי בתהליך שעברתי. ומה שהבנתי, זה לקח זמן, כן, אבל מה שהבנתי בסופו של דבר, זה שאין לי שום דרך באמת לדעת אם יש משהו שקיים בעולם הזה חוץ ממני. כי זה הכל השערות והנחות וספקולציות ודברים שלימדו אותנו מהרגע שהגענו לעולם בו, אבל תכלס אין לי שום דרך לדעת את זה, כי כל מה שאני חווה בו בעולם, אני חווה דרך התודעה שלי. אין עוד תודעה בעולם שלי. זה רק התודעה שלי קולטת כל מה שקורה בעצם. ובעצם זה הכל קורה בתוך התודעה, בתוך הראש שלי. למה? כי אם עכשיו יהיה לידי פה מישהו שיש לו שבץ מוחי, הוא לא יראה את מה שאני רואה, נכון? הוא בכלל יהיה בעולם אחר. או הילדים על הרצף, כן? שאנחנו מדברים על זה הרבה. הם בכלל חווים עולם אחר. אז מה זה אומר? זה אומר שהעולם הזה הוא פה בעצם, הוא בראש, הוא לא באמת עולם אובייקטיבי שקיים, שכולם רואים את אותו דבר. אני רוצה עכשיו לתת את הדוגמה, אני רוצה להכניס את הדוגמה שניסיתי לדבר עליו מקודם, שדיברנו מקודם, על האי, על פורטוגל. אוקיי. או על הספינה. כן. אוקיי. אז, נכון. אז אתה רוצה רגע להרחיב ולהגיד כן, על מה מדובר, כי לא הרחבתי על זה. אז כן, תכף נגיע לזה, אבל אני רק אשלים את התובנה הזאת שאני הבנתי, שבעצם הכל זה בראש שלי, זה לא מחוץ לראש שלי. זאת אומרת, אם הראש שלי מפסיק לעבוד עכשיו, אם אני מת עכשיו, גם העולם החיצוני הזה שאני חווה עכשיו, הוא גם מת איתי. כי זה העולם שאני חווה. ואז אתה אומר, אוקיי, אבל רגע, יש פה את מאיה, שהיא גם חווה עולם. איך אני באמת יודע שאת חווה עולם? את מספרת לי שאת חווה עולם, אבל את מספרת לי בעולם שלי. זה הכל קורה בעולם שלי. את כאילו איזה דמות בעולם שלי שמספרת לי שיש לך גם עולם משלך, אבל אני לא יודע באמת אם יש לך עולם משלך, כי אני לא חוויתי את העולם שלך, אני רק חווה את העולם שלי, ואת חווה את העולם שלך, כל אחד חווה את העולם שלו, אז אנחנו לא באמת יודעים אם יש משהו חוץ מאיתנו פה. זה כמו שאומרים שכל אחד כותב את הסרט שלו, כל אחד בתוך הסרט שלו עם השחקנים. אין עוד, זה לא כל אחד כותב את הסרט שלו, זה מעבר לזה, אין עוד סרט חוץ מהסרט שלך. אתה חי את הסרט שלך. בסרט שלך יש גם סרטים של אנשים אחרים. כאילו בסרט שלי באה מאיה ואומרת, רגע, לי גם יש סרט, באים הילדים שלי, ההורים שלי אומרים, גם לי יש סרט, אבל זה עדיין הכל בסרט שלי. אתה מבינה, את הכל אני חווה בתוך הסרט שלי. ואז הגענו פה לעולם, אמרו לנו, יש היסטוריה, העולם הזה קיים כבר אלפי שנים. זה סיפור שסיפרו לנו, אנחנו לא באמת יודעים. למה? יש הוכחות. בסדר, הביאו גם הוכחות לסיפור הזה. אוקיי. הביאו הוכחות, אומרים לך, הנה, וזה. וואי, אם היה פה מדעי עכשיו. דרך אגב, גם על ההוכחות האלה יש הרבה חילוקי דעות, כן, שהיו על הירח, כל החילוקי דעות האלה. מה זה conspiracy theories כאלה? כן, יש כאלה שאומרים שבכלל לא היו על הירח, וזה הכל כאילו סתם מביימים לנו, כאילו, שזה הכל סיפור כזה. עכשיו, תחשבי על זה, כאילו אנחנו, זה בדיוק כמו בסרט המטריקס, כן? שכאילו אנחנו נכנסנו פתאום בתור תינוקות לאיזה עולם, והעולם הזה, זה מין תוכנה כזאת של משחק, שיש בה כל מיני חוקים וכללים. העולם הזה, אתה מבינה? לא קבענו אותם, כאילו, הגענו לפה פשוט, ואמרו לנו שזה ככה. יש היסטוריה, זה הסיפור של העם היהודי, זה הסיפור של העם הנוצרי, יש דתות, יש עבר, יש הווה, יש עתיד, יש זמן פה, יש פה כל מיני דברים שאנחנו בכלל לא אנחנו קבענו, אנחנו בתוך המשחק. אתה מבינה?
ואז שאתה מתחיל לחשוב על זה יותר לעומק, ולחקור את זה, ולשים סימני שאלה על הכל, אז אתה מבין, רגע, אז מה בעצם יש פה? זה רק אני פה בעצם, זה אני חווה את כל הסיפור הזה, כאילו, אם אני לא פה, אין כלום. זה מה שאני הבנתי, אתה מבינה? אם אני לא פה, אין כלום, ואני לא יודע אם יש משהו אחרי. אומרים לי שיש משהו אחרי, מספרים לי את זה, אני לא באמת יודע. אם אני שם על זה רגע סימן שאלה, ואני אומר, אני לא בטוח שיש באמת משהו אחרי שאני הולך, שיש משהו פה במציאות, כן? זה שאני ממשיך להתקיים, זה אני יודע. אני יודע, כאילו, זו ידיעה שאנחנו לא באמת מתים. ושגם לא באמת נולדתי. כי אני לא יכול לחשוב על עצמי לא קיים. את יכולה לחשוב על עצמך לא קיימת? לא. אין דבר כזה לא קיים. מבינה? מעצם ההגדרה שלו, הוא לא יכול להיות קיים. לא קיים, זה לא קיים. לא קיים, לא קיים. ואז בעצם הבנתי מכל הסיפור הזה, שזה סך הכל משחק שהגענו פה לשחק בעולם, ובאנו לגדול ולחוות. כאילו, מה זה לגדול גם? את יודעת, אנחנו משתמשים במילה הזאת הרבה, כן? אבל מה זה לגדול? זה בעצם לחוות חוויות, וכנראה שוב, אני לא יודע בדיוק איך זה עובד, כן? כנראה שיש גלגולים, ויש את כל השיעורים שבאנו לחוות פה, כן? אבל סך הכל באנו למשחק, ואנחנו משחקים את המשחק, וכולם זה דמויות במשחק שלנו. ואז אתה מבין גם שהדמויות האלה במשחק שלך, הן עושות את התפקיד שלהם סך הכל. כאילו, אם הן היו עושות תפקיד אחר, אז הן היו חוטאות למשחק. באת לפה לשחק משחק, והחלטת שבמשחק ההורים שלך יהיו כאלה, והילדים שלך יהיו כאלה, והחברים שלך יהיו כאלה, וכאילו, החלטנו על המשחק הזה. ואז כאילו לכל אחד יש תפקיד במשחק הזה. ואז אם הוא היה עושה את התפקיד שלו אחרת, יש כאלה שיש להם גם תפקיד להיות רעים. וללמד אותך את מה שבאת ללמוד דרך הסבל. ואם הם לא היו עושים את זה, אז הם היו חוטאים לתפקיד שלהם. את מבינה? אז אתה מפסיק לכעוס גם על אנשים. נגיד, אני הפסקתי לכעוס על אבא שלי, כי הבנתי, אבא שלי היה לי איתו היסטוריה מאוד מאוד ארוכה של כעסים, ואז באיזשהו שלב הבנתי, ככה הוא אמור להתנהג אליי, הוא לא היה אמור להתנהג איתי אחרת. אם הוא היה מתנהג איתי אחרת, הוא היה חוטא לתפקיד שלו. ולא הייתי יוצא לא הייתי הופך להיות, לא הייתי לומד את מה שבאתי ללמוד פה. כי הוא בא ללמד אותי משהו דרך הסבל. אז אם הוא לא היה מתנהג ככה, אז הוא היה פוגע, אז הוא לא היה בסדר, את מבינה? אז בעצם מה שאתה אומר זה, יש לך גם את היכולת להחליט מי משחק בתוך הסרט או בתוך המשחק הזה, מי אתה מכניס פנימה, מי לא נמצא, איפה אתה נמצא, איך אתה משיג דברים, כאילו כל זה בשליטתך? אני חושב שיש דברים שהם בשליטתך, יש דברים שהחלטנו עליהם מראש, לפני שבאנו הנה, והם לא באמת בשליטתנו, אבל מה שכן בשליטתנו זה איך להגיב אליהם. את מבינה? איך להתנהל. זאת אומרת, ככל שאנחנו מחזקים את המודעות שלנו, ומתפתחים ולומדים ורוצים לגדול וללמוד ולהתפתח, אז אנחנו יכולים לשנות את התגובה שלנו לדברים האלה. ואז על ידי שינוי התגובה, לשנות את המציאות שלנו. את מבינה מה אני אומר? כן. אז אני רוצה עוד פעם לחזור, כי אמרנו שנדבר על זה, אני אתן את הדוגמה הזו, אני לא זוכרת... זה לגבי לא קפריסין, פורטוגל, שדיברת. אז מה שאלת? אם מישהו לא רואה את זה, אז האם זה קיים? אז נגיד, כאילו תמיד עולה השאלה, אם מישהו לא רואה משהו. אם אנחנו יודעים שמשהו קיים, אבל אף אחד לא רואה אותו, כמו שיש את השאלה הזאת, או גם לא יודעים שזה קיים. פתאום מגלים אותו. פתאום גילו את אמריקה. האם אמריקה הייתה קיימת לפני שגילו אותה? נכון. ואיך אנחנו יודעים אם כן או לא?
אנחנו מניחים, אנחנו מסיקים שזה היה שם. אבל אנחנו לא באמת יודעים, כי אף אחד לא הייתה שום תודעה שנתנה לה את החיים שלה. בשביל שיהיה למשהו חיים בעולם הזה, צריכה להיות תודעה שנותנת לה את החיים שלה, נותנת לה את הקיום. ובאותה מתכונת, איך אנחנו מכניסים את זה לחיים שלנו? כי אוקיי, אז אמריקה הייתה קיימת או לא קיימת, זה לא כזה משנה לי. כאילו, זה כן משנה, אבל זה לא באמת כאילו משנה לי. כן, זה פילוסופיה. אז איפה אנחנו לוקחים את הדבר הזה into our life? To better our life, כאילו. אתה מבין? כן, שאנחנו מבינים שאנחנו נותנים כוח לדברים. אנחנו יוצרים, אנחנו נותנים את האנרגיה בתשומת לב שלנו. לא, אני יכולה רגע... כן, כן. שנגיד, אנחנו יכולים להניח שמישהו חושב עלינו ככה וככה וככה וככה, ואנחנו בונים כבר סיפור, וזה משהו שאנחנו מייצרים, שבכלל לא קיים אולי, או כן קיים, נכון. אבל זה איך אנחנו רואים. ואנחנו גם מוכיחים לעצמנו שזה קיים. בדיוק, ואז זה באמת קיים. נכון. זה מעניין, אז אני חשבתי על זה, היום, אפרופו באימון. אני נכנסתי לאימון מוקדם, וישבו שם 3-4 בנות שאני אוהבת מהאימון, והם היו בשיחה. אמרתי, אני רוצה לראות איך המשחק הזה עובד, כי בדיוק אני נכנסתי. עכשיו, כל אחת בשיחה שלה. עניין אותי השיחה, אבל לא כאילו... בהתחלה אני הייתי כזה, טוב, אני יוצאת את השקט שלי, ואני ישבתי על הספה, ממש לאדם. והם בכלל לא ראו שנכנסתי, כן? ואז אני חשבתי על מה שדיברנו, על המשחק הזה של החיים, ואיך אני, כביכול, יצרתי את המצב הזה, שנכנסתי וישבו דווקא 3-4 בנות האלה, שאני מחבבת אותם, ואני אוהבת לדבר איתם, ורוצה אולי להתקרב אליהם, לא משנה. ואז אמרתי, טוב, אני הולכת לשנות עכשיו את המשחק, את הסיפור. כאילו, לא להיות טוב, הם בכלל לא התייחסו אליי, בכלל לא ראו אותי נכנסת, אני אהיה בשקט שלי. בוא נשחק קצת אחרת. אמרתי, הם כן הולכות להיות חברות שלי. אני החלטתי שבסיפור הזה הם הולכות להיות חברות שלי. תקשיב, תוך שנייה, הדינמיקה השתנתה, בלי שאני עושה כלום. פתאום אחת קמה, ושאלה אותי אם שלחתי את הילדים לבית ספר. ואז אני ירדתי למטה לאימון, והשנייה באה ואמרה, שכחת מגבת. בחיים אף אחד לא מתייחס אתה יודע, שכחתי מגבת. מדהים. כן. ואז שירדתי למטה. גם היא כזה, אני יכולה להיות לידך, משהו כזה השתנה. לא נתן לי איזשהו משהו מעבר לזה שראיתי איך זה עובד. רציתי להתחבר אליהם, באותו רגע, וזה קרה בלי שאני מנסה, בלי שיש לי איזשהו attachment לזה. הניסיון הוא בראש, הוא לא בחוץ. זה הכוונה. כן, מה זה ניסיון? שינית את התפיסה, כן. שיניתי את הסיפור. כן. אז חשבתי על זה היום. מדהים. זה מעניין כמה מהר זה עובד. ואז אני שאלתי את עצמי, איך זה יכול להיות קשה לעשות? נגיד, איך זה לא עובד? מתי זה לא עובד? שאני תלויה בזה, שאני בחוסר ביטחון. שאת מפחדת שזה לא יקרה. שאני מפחדת שזה לא יקרה, שאני כל כך רוצה את זה, וחייבת שידברו איתי, או לא יודעת מה. זה ה-attachment. זה ה-attachment. אז שם עושים את העבודה, את ה-attachment. איך אומרים attachment בעברית? זה לא חיבור. תלות. שאני לא תלויה בתוצאה. נכון. שזה גם, אני גם בסדר אם לא ידברו איתי, הכל בסדר, אבל אני בוחרת שכן. אז קודם כל עושים את העבודה על התלות. האם אני בסדר אם זה לא יקרה? כאילו, לשאול את עצמכם. ואז אחרי זה, ברגע שאתה משחרר את זה, אז אתה יכול לשחק את המשחק. נכון. זה השלבים בשיטה שלי, דרך אגב. נכון. דיברנו על זה אתמול. כן. אבל יש שלב עוד לפני זה. שאתמול הבנתי איתך, שהוא מאוד, מאוד קריטי, שהוא צריך להיות השלב הראשון בעצם. שלקבל את מה שיש כרגע. לקבל את הקיים. זאת אומרת... הנה, אני אתן את הדוגמה שלי. אני נכנסתי, ואם הייתי מתבאסת, שלא מדברות, אף אחד לא מדבר איתי, אני כל שונה פה מכולם. נכון, היית ממשיכה לייצר את זה. כאילו הייתי בתוך סיפור כזה. כן. זה נגיד... זה התנגדות לקיים. התנגדות, לא רואים אותי, כן. whatever.
אוקיי, אז זאת ואז? אומרת, זה קצת שונה, כי זה לא לפחד שזה לא יקרה. למה? זה כן. לא, זה להתבאס שזה לא קורה. אז זה אותו הבנת דבר. את ה... לא. אותו זה דבר. לא, יש פה דקויות. אני מאוד אוהב את הדקויות, את יודעת. הדקויות האלה משנות את הכל. כי אם אתה לא עובד על הספציפי, על הדבר הזה, זה לא משנה מה תעשה, אתה לא תפתור את זה, אתה מבינה? אז אני אסביר, מה הדקויות פה? אני נכנסת עכשיו לסטודיו, והן לא מתייחסות אליי. המציאות הזאת, אני לא אוהבת אותה, שלא מתייחסות אליי כרגע, כי הן לא מתייחסות אליי כרגע. אז אני לא אוהבת את מה שיש עכשיו. ואז אני אומר, למה לא מתייחסות אליי? איזה באסה שהן לא מתייחסות אליי, אוקיי? כאילו יש לא לקבל את מה שקיים, ויש לפחד שלא תקבל את מה שאתה רוצה. אני חושבת שזה נהיה מסובך. אני חושבת שאפשר לתת דוגמה הרבה יותר פשוטה, אולי מתוך זוגיות שלנו. בוא ניתן אולי... דוגמה על בן אדם במינוס, כן? אוקיי. בן אדם יש לו מינוס בבנק, הוא רוצה שיהיה לו כסף. אגב, זו הדוגמה שאני נותנת על העין השלישית. שמה? כאילו, להיות במינוס, אני אומרת, העין השלישית זה לראות מעבר למה שהעיניים רואות, שנגיד, אתה במינוס בבנק, אבל אתה רואה שפע. אתה מצליח לראות שפע. נכון. זה עין שלישית, זה ראייה, כאילו שונה. זה סתם אני אומרת בצד, אבל כאילו זה בדיוק הדוגמה שאני נותנת כל פעם. יס. כדי לראות את השפע, צריכים לעבור איזשהו תהליך, כן? אני אנסה לתת את ההבדל בין לקבל את הקיים לבין attachment לתוצאה. זה ההבדל בעצם. אוקיי, מינוס בבנק. מינוס בבנק, אני כועס על עצמי שיש לי מינוס בבנק, שהגעתי למצב הזה שעצרתי מינוס בבנק. אז יש לי כעס עצמי, אני מאוד ביקורתי, מאוד שיפוטי על עצמי, אני מאוד כאילו... איך הגעתי לשם עוד הפעם, כן, כאילו, יש לי הלקאה עצמית, האשמה עצמית, אני כאילו... מכה את עצמי על זה. מכה את עצמי, אני לא מקבל את הקיים. אני לא עושה שולם ממה שיש, אני לא אומר לעצמי, זה בסדר שאני ככה. אני רוצה להרוויח 1,000,000 שקל בחודש. ואין לי את זה. לא, ואין לי את זה. אני רוצה להרוויח 1,000,000 שקל בחודש, ואם אני לא ארוויח את זה, אז אני לא שווה כלום. אבל זה לא אותו דבר? כי אם אני במינוס בבנק, אני לא שווה. אני יכול להיות לא במינוס בבנק, אני יכול להיות במצב טוב בבנק, ולהגיד לעצמי, אוקיי, אני עכשיו רוצה 1,000,000 שקל. אני רוצה עוד, כאילו? כן, אני רוצה להשיג 1,000,000 שקל. אני רוצה 1,000,000 שקל בחודש להרוויח, ואם אני לא מרוויח את זה, אני לא שווה כלום. אז אני attachment לתוצאה. אוקיי. אתה מבינה? או אם זה לא יקרה, אני לא שווה כלום. זה תלות. תלות. כאילו אני תולה את השווי שלי, אני תולה את הערך העצמי שלי בזה, אני תולה את להיות מאושר. אני תמיד המון שנים הייתי הולך עם הרגשה, עד שלא יהיה לי 1,000,000, אני לא שווה כלום. כן, הבנת? אוקיי. ואז אתה אף פעם לא מסופק. כן. וגם אתה לא יוצר את זה, כי יש לך תלות בזה, אתה כן. מפחד שזה לא יקרה. שתי דברים שונים. אוקיי. יופי. לא. I rest my case. יש הבדל בין הדברים. זהו, זה כמה ש... כן, אז אני אומר, בשביל לייצר, אתה קודם כל צריך לקבל את המציאות. לקבל, השלב הראשון זה קודם כל לקבל את המקום שאתה נמצא בו. אם אתה מתנגד למקום שאתה נמצא בו כרגע בחיים, לא משנה באיזה תחום, פיננסי, זוגי, בריאותי, הכל. אם יש לך התנגדות למצב הקיים, אתה לא יכול לייצר שום דבר. כי ההתנגדות שלך רק כל הזמן תשמר את זה, וגם תגדיל את זה. תעשה את זה חמור יותר. חייבים קודם כל לקבל את זה ולהגיד... ואת אמרת גם, סליחה, ולהגיד? לא, כי אמרת מה שאני אמרתי, אז אני רוצה לשמוע מה אמרתי. את אמרת לי משהו יפה שדיברנו על זה, אמרת לי, תשמע, כל עוד אני לא מקבלת, אני לא בכלל יכולה לחשוב על מה אני רוצה. כן. אתה בכלל לא יכול עוד להבין את הרצון שלך, כל עוד אתה מתנגד למה שקיים כרגע. נכון. אז יש שיטה שאחד מהמורות שלי, מרן, עושה היא עוברת על ה-it is okay, זה בסדר ש... ולראות מה נוגע בנו. כאילו, שאנחנו אומרים את זה. אז זה בסדר שאני במינוס? אוקיי, זה לא שובר אותי. זה בסדר שאני במינוס. זה בסדר שאני לא יכולה עכשיו לקנות מה שאני רוצה. זה בסדר שאני אולי אהיה תלויה עכשיו במישהו. זה בסדר. ואז כל הבסדר הזה, רואים איזה בסדר
מאוד איפה יש לך פוגע. איפה זה אנרגיה יושב? מציקה בגוף. כן, ואז שזה כן. מציק, עשיתי את העבודה הזו שאנחנו הכרנו, שהייתי צריכה להגיע למסקנה שזה בסדר אם אנחנו נפרדים. כן. שזה היה כאילו שם זה מאוד היה קשה. לא, אבל זה לא בסדר, אבל זה בסדר אם הוא יעזוב, זה בסדר. ואז אני יושבת עם זה, ואולי אני בוכה, או אולי אני מרגישה משהו. ושם קורה העבודה של ההתנקות, להתנקות מהאנרגיה התקועה הזו, להרגיש אותה. ממה אני פוחדת? אני פוחדת שהוא יעזוב. אז להשלים עם זה, זה בסדר שהוא יעזוב. בסדר. I won't die. כן. אני לא אמות. כאילו, מה כבר יקרה? זה נהיה עצובה, זה בסדר, אבל זה בסדר. ואז משחררים את התלות. בזוגיות, בקשר, בזה אומייגאד, הוא יעזוב, לא יעזוב. כאילו, ההתעסקות בזה, וזה מאפשר לנו לאהוב. הרבה אנשים חושבים שאם הם אומרים לעצמם, זה בסדר שהוא יעזוב, אז הם ייצרו את זה. נכון. יש להם פחד מזה, אתה מבין? אז הם נכון. אומרים, לא, זה לא בסדר. אני לא מוכן לקבל אבל את זה. הם לא מבינים שההתנגדות לזה, זה מה שתוקע אותם. נכון. הפחד מזה. זה בסדר אם יפטרו אותי מהעבודה, זה בסדר. בסופו של דבר, שזה מה שרצינו לדבר, תתחילה, זה מוביל למוות. Right? זה הכל מוביל לפחד ממוות. כי כל דבר שאנחנו אומרים עליו, או כל הפחדים שלנו, בסופו של דבר מובילים לפחד מהמוות. מהלא נודע. הלא נודע זה מוות. כן? נכון. פחד זה מוות. כי אם באמת לא היינו פוחדים מהמוות, אז הוא עוזב. אוקיי, אז נהיה עצובה, אני אשרוד. כאילו, הכל בסדר. נכון. אם אנחנו באמת חושבים על זה. או, לא יודעת, תן לנו דוגמה, כאילו, דברים שאנחנו פוחדים מהם. הכל. אני פוחד מג'וקים. זה בסדר אם ג'וק יזחל עליי, על הגוף שלי. אתה מבין? זה כבר לוקח אותי למצב הכי קיצוני שאני יכולה לחשוב עליו, כדי לשחרר את הפחד ממנו. כי הנה, חוויתי את זה, ואני עדיין כאן. נכון. אני עדיין כאן. יש לי ג'וקים על הגוף, וזה בסדר. זה בסדר שזוכלים ג'וקים שאני בתוך קופסה, עם ג'וקים שזוכלים לי על כל הגוף. זה בסדר. בגלל זה אומרים שכדי לעשות את השינוי, כדי להצליח לעשות את השינוי שאתה רוצה, אז אתה צריך להגיע הרבה פעמים ל-rock bottom. זה rock bottom בשבילי, להיות בתוך קופסה עם מלא ג'וקים. נכון, בתחום, במקרה הזה, בתחום הזה. ו-rock bottom יכול להיות בכל תחום, אתה מבינה? נכון, ברור. ואז אתה היינו שם. ומה קורה ב-rock bottom? אתה מפסיק לפחד ממנו. נכון, because you're like, fuck it. נכון. אני זוכרת, הייתי כזה בחוסר אונים, כבר לא אכפת לי, כבר. like, you feel... אני תמיד אומרת, אני שם מרגישה הכי קרובה לאלוהים, because you're vulnerable, אתה פגיע, אתה כאילו... אתה נכנע. And it's such a nice feeling מצד אחד, כי אתה כבר לא צריך להילחם. והשאיפה שלנו לפחות... מתי חווית את זה? זה להגיע באמצע הניסויים שלי, כאילו שהייתי נשואה עם כל דברים שחוויתי עם עצמי, כי הרבה מקומות ויתרתי על עצמי, וכבר לא היה לי כוחות כבר להילחם. כן. I was like, ככה, הייתי כמו, לא יודעת איך להסביר את זה, כאילו הגוף הוא כמו ג'לו, כמו מים. הייתי כזה בשירותים, כבר בכיתי כל כך הרבה, and I'm like, אתה כבר אומר, okay, I don't care anymore. It's almost like, I don't care if I die. נכון. כאילו, אתה כבר לא פוחד מהמוות. לא ממקום חס וחלילה, שאני רוצה כאילו למות באותו רגע, זה לא מה שאני מכוונת, אבל לא אכפת לי כבר. ושנייה, תן לי לסיים רגע. אז הייתי במקום שכבר לא אכפת לי, והרגשתי כל כך קרובה לאלוהים, והייתי במקום שאני כאילו כבר יכולה לעשות כל דבר, כי אני לא פוחדת. והשאיפה שלנו זה להגיע למצב הזה, בלי to hit rock bottom. להגיע למצב שאנחנו נכנעים, אומרים surrender, שאני נכנעת למצב, ולא תלויה באיזושהי תוצאה, ולא פוחדת משום דבר. זה השאיפה שלי, להיות במצב שאני אומרת fuck it על כל דבר. נכון. אז זה ילך ימינה או שמאלה, and I'm okay with it. הוא יעזוב, and I'll be okay. I'll be okay.
הג'וקים יסחלו עליי, אוקיי, I'll be okay. I won't be okay. יש I לך עבודה won't שם. be okay עם הג'וקים, יש לך אוקיי? עבודה שם. יש עבודה שם עם הג'וקים. דווקא הג'וקים זה אתה מבין? אבל כן, אותו דבר הרגשתי שקפצתי בנג'י. כי לא היה לי ברירה. הייתי צריכה, זה היה במרוץ המיליון, וקפצתי מהגשר הכי גבוה, אני חושבת שגם דיברתי על זה בפרק אחר, אבל הייתי צריכה הגוף שלי נהיה כמו ג'לו, התנתקתי מהמצב, and I said, fuck it. ופשוט קפצתי. And I did it. כאילו, אני אעשה את זה שוב? לא. חווית משהו לא טוב, אמרת לי. כי אני לא רוצה לעשות את זה שוב. אבל כדי להתמודד, כי יכולתי להיכנס להתקף חרדה, בזמן הקפיצה. אבל נכנעתי. משם, מהמקום הזה היה הצלחה. הבנתי את הכוחות שיש לי. כאילו, what am I gonna do? זה הדבר הכי מפחיד, הפחד הכי גדול שלי, אוקיי, גבהים, זה, אתה קשור ברגליים, אתה קופץ כאילו למוות שלך, and I had to surrender, להיכנע, כדי להתמודד עם זה. כן, האמת שכן. אני כאילו חושבת על זה, כמה כוחות, אבל לא היה לי ברירה. לא היה ברירה. מה אני יכולה כבר לעשות בשלב הזה? כאילו, היה ברירה לא לקפוץ. אבל זה, אני יותר מדי תחרותית, לא יכולתי לא לקפוץ ולסיים את המרוץ בלג הראשון, במדינה הראשונה. אתה מבין? ומה יגידו וזה. לא עוד מה יגידו, זה אני עם עצמי. כן. כאילו, מה, אני לא אמשיך עם זה? כאילו, הראייה הייתה יותר חזקה מהפחד. כן. ולהגיע למקום כזה, במקומות בחיים שלנו שאנחנו פוחדים מהם, זה מה שאני אומרת, זה השאיפה. To tap into that. להיכנע מתוך התוצאה, כי אנחנו בדברים קטנים פוחדים. נכון. מה אם אני לא זה? מה אם זה לא יצליח? מה אם, כאילו, יש כל כך הרבה מקומות, ואני עכשיו כאילו מבינה את זה עוד יותר. עכשיו בשיחה שלנו. כי אני נזכרת ברגעים האלה, אמרת rock bottom. It's like, I don't see it as a rock bottom. אני יודעת שזה כאילו השם שקוראים לזה, אבל I see it as הזדמנות to rebirth, to be born again, ללדת מחדש. It's an opportunity to be reborn. כן. When you're like... כי את כבר יודעת... Jello. כי את כבר יודעת איך זה עובד. אין מה להפסיד. כי את יודעת כבר איך זה עובד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם חווית את זה? כן, את כבר יודעת שכדי to rebirth, כדי להיוולד מחדש, את צריכה לא לפחד למות. את יודעת את זה כבר, את מבינה? ואז זה יותר קל לך, אבל אנשים שלא יודעים את זה, מאוד מפחדים, כי הם חושבים בצדק, כי זה מפחיד. נכון. מפחיד. תראי, אני הגעתי לזה גם פיזית, כאילו ממש כבר הייתי במצב שרציתי להיעלם מהעולם פה. מה זאת אומרת? רציתי להיעלם. לא, איך זה בא לידי ביטוי פיזית? אמרתי לעצמי... הפסקת לאכול? לא, הלכתי לים. והתכוונתי, להיכנס למים ולהיעלם. עשיתי צעד, כאילו. ונכנסת למים? לא אמרת לי את זה אף פעם. באמת? אמרת שהגעת למקום... הייתי בים. כן. הלכתי, כאילו אמרתי, אני חייב לנקות את הראש וזה, והלכתי לים, והתחילו לי כל המחשבות האלה. זה היה מתי, כאילו, לפני כמה זמן? זה היה ממש לפני שהתחלתי להתרומם. לא, בזמן הקורונה. שנים, כאילו. אוקיי, בזמן הקורונה, כן. קצת לפני אפילו. אוקיי, אז היית בים? סביר להניח לא היה קורונה אם היית בים, אבל סתם. לפני, כן. וזהו, ואני זוכר, באתי להיכנס למים, ואז התחלתי לשמוע את הקולות האלה, סיפרתי לך ששמעתי את הקול הזה, שאמר לי, אל תעשה את זה. ואז אמרתי לו, מי אתה? אז הוא אמר לי, אני אלוהים. ואז אמרתי לו, מי זה אלוהים? אז הוא אמר לי, אני זה אתה. לא סיפרתי לך את זה? זה סיפרת, אבל לא סיפרת שתוך כדי ששמעת את זה, כי רצית, היית כבר כאילו, I don't care? כן, I don't care. לא ש-I don't care, I want to disappear. זה יותר מ-I don't care, זה כאילו, אני הרגשתי כל כך אשמה, וכל כך כאילו נטל על כולם, וכל כך כאילו
בושה, כאילו ממש בושה מהילדים שלי ומההורים שלי ומכולם, כל מה שניסיתי להוכיח כל השנים, הכל התרסק. תביני, כאילו, מה שהניע אותי חיים שלמים, שאני חייב להוכיח לאבא שלי שאני יכול, ואני עושה לבד, ואני הכל לבד, ופתאום בום, אני כלום. אני שום דבר, את מבינה? שנייה, אז הרגשת שאתה כאילו, מהרגע הזה שהלכת לים, אתה ידעת שזה מה שרצית לעשות, או שזה לא היה משהו? הלכתי בכוונה לזה. ואז היית בים, ומה כשהייתי גרם בים, לך? כן. המחשבות האלה, כאילו שאני אפס, ואני זה, ואני בושה, וממש והילדים שלי הרגשת מתביישים בי, וכולם, ואני לא מסוגל לאהוב אף אחד, ואני לא מסוגל לתת כלום. ממי. כן. אז רגע, אז היית בים, ואז הרגשת שכאילו, די. ושם פתאום הצלחתי לשמוע. לפני השם. כי זה כאילו, זה קיצון. אתה יודע, אנחנו גם דיברנו על הנושא הזה, איך אנשים הורגים את עצמם. איך עושים דבר כזה, זה אמיץ. לא מהמובן אתה יודע, אבל כאילו לעשות צעד כזה, זה כאילו... זה לא ולא אמיץ, כאילו, לא כי אמיץ, אתה I לא... mean like... אתה כבר לא אכפת לך, את מבינה? אתה That's מפסיק what I'm לפחד. asking. איך בן אדם בכלל מגיע למצב שהוא מוותר על החיים? הרגע הזה. זה קריטי, כי בשבילי לפחות להבין. כי אוקיי, יש את הבושה, יש את זה, יש את... אוקיי. כי אני איך אגיד אתה לך איך אתה כאילו... מגיע לזה, איך אני הגעתי באת לזה. לוותר על זה, על החיים. אני אגיד כן. לך. כי כשהחיים שלך, כשאתה חי חיים בעצם לא אמיתיים, וכל מה שמעניין אותך זה איך רואים אותך. אתה חי בשביל איך יראו אותי, איך אני נראה כלפי חוץ. וזה כל מה שמניע אותך. זה הדרייב שלך בחיים. הרי מתי אנשים מתאבדים? תשימי לב, רוב האנשים שמתאבדים זה אנשים שהיו נגיד בהצלחה מאוד גדולה והתרסקו נגיד, ופתאום איבדו את כל הכסף שלהם. או שהיה להם אהבה ופרידה, נכון, זה גם אובדן. נכון, נכון. אז כאילו הם היו תלויים באהבה, האהבה הייתה בשבילם החיים. כאילו הסיפור החיצוני זה החיים שלך. אתה כל כך מזדהה עם הסיפור של כל כך תלוי כן, בסביב. שזה הסיפור, זה החיים שלך, ואז שזה לא קיים. אם אין את הסיפור, אין חיים. You've אתה nothing כבר to לא live רוצה for. לחיות. אתה מבינה? אתה כבר כאילו, כל מה שהאמנתי בו, הכל התרסק. כל מה שחשבתי שככה צריך להיות, הכל נעלם, כאילו. ושאלה, עכשיו זה כאילו טכני, it's a really weird question, אבל איך חשבת כאילו, איך אנשים נכנסים לים ומתאבדים? כי אוטומט אתה תובע, ואז יש שם המון, כאילו יש להילחם. האוטומט, הגוף שלך נלחם. אתה פשוט like give up כזה? אני חושב, לא עשיתי את זה. אני יודעת, אבל כאילו חשבת על זה. כן, אתה לא רוצה, אתה You לא like רוצה that להיות פה. jello הזה, כאילו, ולא רוצה להתרומם משם? כן, אתה רוצה להיכנס למים ולא לצאת. וואו. כן. וואו, אוקיי. ואז שמעת קול. כן. שכבר היית במים. שהתחלתי להיכנס, כן. כן. ואז הוא אמר לי, תעצור. תעצור, אל תעשה את זה. ולמה בחרת להקשיב לקול הזה? כי הוא היה... דומיננט? זה קול שלא שמעתי קודם. זה פתאום וואו. משהו חדש, כאילו. אוקיי, ואז הוא אמר, אני וזה אלוהים. בדיוק מתחבר למה שאת אומרת, ששם הרגשתי הכי קרובה לאלוהים, כשהיית במקום הזה. כי פתאום שם אתה מצליח לשמוע את אלוהים, שאתה נכנע. ואז מה עשית? נכנעתי, שם הגעתי ממש נכנעתי, כאילו. ואז מה עשית? ואז אמרתי לו, מי אתה? כן. ואז הוא אמר לי, אני אלוהים. כן. ואז יצאת מהמים? ואז הייתה לי מין הערה כזאת. פתאום... מה השתנה כאילו שם באותו רגע? פתאום הבנתי, כל הגוף שלי היה צמרמורות כזה, שהוא אמר לי, אני אלוהים ואני זה אתה. ואז בעצם הבנתי מי אני באמת. פתאום ירדה לי תובנה
שאני לא הדמות הזאת שחשבתי שאני. את מבינה? שאני באמת אלוהים. עם כמה שזה נשמע אולי עכשיו כאילו הזוי או... לא, הרגשת one with God. אפשר גם להגיד את זה. It's like one with God. אנשים אומרים את זה. נכון. אחד עם אלוהים. זה כאילו we're all נכון, God's נכון. children, שזה אומר we're all God. We're all part of God. נכון. וזה פתאום בא לי התובנה הזאת. אני אלוהים. ואז מה? עשית את השינוי בחיים? כאילו, איך חזרת לחיים עם אותו רקע, אותו עבר שחווית? כאילו, עם אותו... איך שינית את זה? כל האנרגיה שלי השתנתה, פתאום הקול הזה קודם כל המשיך לדבר איתי. הקול הזה, כל הזמן המשיך לדבר איתי. ליווה אותך. כן. ואמר לי, אין דבר שאתה לא יכול להשיג, ואתה יכול הכל, ואתה צריך רק לדמיין את זה. ואז התחילה התקופה של הווינר. אותי. כן. הוא התחיל להנחות אותי מה לעשות. אתה מבינה? לדמיין מה אתה רוצה, ואתה יכול הכל, ואין דבר שאתה לא זה. ממש נהיה לי כמו צ'ירלידר בתוך הראש שלי, שכל הזמן מעודד אותי להתקדם ולעשות, ואתה יכול, ואין דבר שאתה לא יכול, ואתה זה, ואז התחלתי לתקשר את זה וזה, ואז... ותוך כדי זה, כאילו נפתח לי משהו במוח. כאילו פתאום זרם של המון המון אינפורמציה ומידע ותובנות, וזה התחיל להיכנס לי למוח. וואו, מדהים. והתחלתי לעשות ספורט ולרוץ, ולהקים את הקבוצה הזאת בפייסבוק, ולהתחיל לעודד אנשים. כי הוא אמר לי, הוא גם הנחה אותי לעשות את זה, כאילו ככל שאתה מעודד אנשים, אתה מעודד את עצמך בעצם. ככל שאתה קורא לאנשים ווינרים, אתה קורא לעצמך ווינר. זה הכל היה כאילו, מהמקום הזה של לנצח, כאילו, זה לקח אותי לקיצון, כן? כן, אבל עדיין, זה כאילו היית צריך ללכת לשם כדי להיות איפה שאתה היום. וואו. כן. אז מזל ששמעת את הקול הזה. מזל ששמעת את הקול הזה. כן. Because it wasn't your time. זה לא היה הזמן שלך. נכון. יש לך עוד הרבה מה לעשות ולשתף ולחוות בעולם הזה. הוא גם אמר לי, אם תעשה את זה, אתה תלך אלפי שנים אחורה. כאילו כל מה הידע שצברתי מדהים. מדהים, ממי. כן. טוב. אז זה הקנייה. עכשיו, עוד משהו שיש לי להגיד על זה, זה שברגע שאתה מבין שאתה צריך להיכנע כדי להיוולד מחדש, או במילים אחרות, אתה צריך לקבל את מה שיש כדי ליצור את מה שאתה רוצה, אז הרבה יותר קל לך לקבל את מה שיש. כי המון פעמים היה לי התנגדות של אני לא רוצה לקבל את מה שיש, כי אם אני מקבל את מה שיש, זה אומר שאני מתפשר. זה אומר שאני מתפשר על זה, ואני לא רוצה להתפשר על החיים שלי, אני רוצה להשיג את מה שאני רוצה, אז אני לא רוצה לקבל את מה שיש. אבל אז שאתה מבין, כדי להשיג את מה שאתה רוצה, אתה חייב לקבל את מה שיש. אתה לא יכול להשיג את זה בלי שתקבל, אז הרבה יותר קל לך לקבל את זה, כאילו להגיד, אוקיי, אני מקבל את זה כדי ליצור משהו חדש, לא כדי להתפשר על מה שיש. אוקיי. כי במובן מסוים, אני כן מתתי שם באותו רגע, אתה מבינה? כן, כן, it's like a rebirth. כן, מתתי רוחנית, כאילו. הדמות שהייתי מתה, אתה מבינה? אבל כשאתה מזדהה נורא עם הדמות, אז אתה יכול להתאבד. כי אם הדמות מתה, ואתה מזדהה איתה, ואתה אומר, אני הדמות, אז אין לך חיים יותר. אבל אם אתה מתחיל להבין, רגע, אני לא הדמות הזאת. זה דרך אגב מה שהתחלתי ללמד אנשים, שהם לא הדמות. שהם זה שיכול להתבונן על הדמות מהצד. שהם זה שיכול ליצור את הדמות. הם לא הדמות. את מבינה? הבאת אותי לגמרי. מה? זהו, אחרי כל הסיפור הזה, אי אפשר עכשיו ללמד עוד משהו. לא. כי זה צריך להסתיים בזה. כן? כן. תודה שהייתם איתנו. נתראה בפרק הבא.